נפלה לך בשם. כן, ואז מה קיבל? קיבלתי שינם שזו בעצם אמא שלי. אל תתעליש! לא, באמת, אני אמרתי. מה הביאה לך? זה מהדואר, מאליקספרס. מאליקספרס. לפני שהייתה את הקורונה? וואו, איזה יופי. זה שיער ארוך. אדו בבית שלי. לא, מיכאלה, כל זה שיער שלה. בגלידה, מה זה? כל זה השיער שלה. בוא נראה מה זה הבובה הזאת. בוא נראה איך קוראים לסוג הזה של הבובה. קנדי לוקס. קנדי לוקס. כל זה השיער שלה. נכון. אולי תתני לי איתם לפתוח. לא, היא ילדה עצמאית. פשוט איתי. לא, היא ילדה עצמאית. כן, ילדה עצמאית. לא, באמת. וואי, איזה מיכאלה? כל זה! וואו! תראי אותה, בואי נעלה אותה מול המצלמה. מי זאת הילדה הזאת? אוי, יש לה גוף ממש ממש קטנצ'יק, בערך כמו גובת LOL. ואז יש לה שיער ארוך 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 ארוך. תראו איזה גודל. בואי, תקן בואי. איך עשית גובה הזאת? תראו, זאת גובת LOL. כן, זאת גובת LOL. וזאת גובה, איך קוראים לה לגובה הזאת עם השיער? תראי לה, תסובבי לה. זאת גובה שנקראת קנדילוק. כן, דילוק. ככה מפרידים אותי. את יכולה לעשות לצמות. תעשי לצמות. אבל, מיכאל, אני חושבת שהחומר הזה מסתבך מאוד, ואי אפשר לסרק אותו. אז את חייבת... כן. אי אפשר לסרק. אוקיי, עכשיו בואי תנסי לעשות צמה. ומה זה? מה יש בשקית? אם זה מסרק, אז את יודעת. לתוח. אז זה מסרק במיוחד. אם זה מסרק. אה, אותה יהיה לעשות כל הזמן בעצמך. אה. יש שקיות וגומיה. אה, כמו שהיה לה. סיכה. תביא לי, אני לא רואה את זה. אז יש בפנים סיכה, יש בפנים גומיה. כזה ששמים על השיער? כן. תנסי לעשות לה איזושהי צמה. זה יותר כיף מבובת לול, לא? כן. כן, את יכולה להתאמן על עשיית צמות. אוי, נושר לה השיער כל הזמן. בגלל זה צריך לעשות לה צמה יפה פעם אחת וזהו. את עושה לה שני צמות. בוא נעשה פנאיו. תמי, אתה יודע לעשות צמות? מיכאלה, תנסי לעשות צמות אחת חזקה, לחזק את זה. כל פעם, בכל שלב נחזק. כל שלב אני מחזק. אבל זה דרך טובה בשבילך לתרגל לעשות צמות. נכון? זה מגיע עם הוראות. Treat me hair with care. שבעדינות צריך ללפף את השיער שלה, אפשר לעשות לו תיקיות מנפפות, אפשר לעשות לו סתם קוקו גבוה, יש לך פה בעצם הוראות איך לעשות, אפשר לעשות טוויסט, יש מלא מלא תסרוקות ויש קרמל אפל, קאטון סנדלן, יש שיער סגול וורוד. אז מה יש לנו איזה בובה? אה, לנו יש בובה הכי נדירה, יוני דמי. אה, לא, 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 יוני זה עם הקרן, חד קרן. איזה בובה יש לנו? זאת עם הסגול, ג'אמי ברי או בטי ברי, אני לא הבנתי איזה בובה יש לנו, תחפש איזה בובה יש לנו. זאת הבובה באמת. ממש יפה, עם נעליים סגול, נעליים כחולות. נעליים כחולות. אני חושבת שזה זאת, אני מצאת, אני חושבת שזה... זאת, זאת? לא, זאת. שיער סגול ורוד. לא, אבל יש לנו שלושה צבעים בשיער. ניסה באמת הכי נדירה. חלטה, תמשיך לעשות את הסרוקת. זה מאוד טוב שיהיה... לא, אולי זה באמת הכי נדירה. זה נדיר, לא רואים אותה כאן. הנדירה זה עם הקרן, חד קרן, יוניקורן. כן, אבל אולי יש שני נדירות, לא רואים אותה כאן. איזה יופי, את עושה צמה, אבל פה אני חושבת שצריך לשים גומיה. לא, אבל אני מכבדת שתי עשרות ביחד. אבל זה באמת טוב לשים עוד גומיה על כל צמה, וטוב גם לעשות חיזוקים. עשיתי חיזוקים. לא מצאתי. פה בובת קנדי לוק, ממילה סוכריות, וזה בא בצורת גלידה, ויש בעצם 20 סוגים של בובות שאוספים אותן. ומיכאלה עכשיו עושה תסרוקת, אחד מהתסרוקות שאפשר לעשות לבובה שזה שתי צמות, אפשר גם לעשות צמה אחת ואפשר לגלגל קוקיות, איזה יופי. אני יכולה לעשות לה קוקיות.
לא, לא, קוקיות זה קוקיות מגולגלות, הכוונה. את רוצה, איך, זה בובה שלך, את יכולה לעשות את מה שאת רוצה. בובה, תראי לנו אותה, מה יצא לך. וואי, איזה שרה. אני רוצה שזה... נכון, באמת יש 20 בובות. בובה, אנחנו, איך נקרא לה? אולי נקרא לה ליזה, כי לא מצאנו אותה בתוך הספר, כי יש לה שלושה צבעים. ליזי!